איזה גנרל. Mija, opa! על לוק שני ככה פחות אלים בכל זאת. דקה, בואו דקה, בואו נראה, תראו איזה מקום. וואו. מה, מיכה? בגזים.
פגזים. יערות. כן, ואז הנה, מיכה. לא? אתה יורד, יורד, והנה אתה הולך חזרה. נכון? יא, אתה יורד עד למטה, ואז אתה מטפס למעלה. באתי לא כמו מיכה, באתי לא נכון מראש. היינו פה, זה היה רק דושים, אבל היינו שם באיזשהו אנדרטה לשואה או משהו. לא זוכר איך קלין משהו. לא זוכר, תפס אותי במילה, זה סרטון ירושלים עם אקססים, הרי ירושלים שם. אה? משם, כן. ועכשיו יש לנו לעלות חזרה למעלה. שזה אני קצת שומר על הסוללה. ולא נותן גזים, למה? יש לנו לעלות עוד למעלה. שבעוד פעם אני בהתחלה דפקתי מהתלהבות. לא ידעתי כמה קילומטר שאנחנו הולכים לעשות.
פה היינו. פה היינו, חבר'ה. קדושי קדיש. בוא נשב שם איפשהו, כן?